נוער, רואים שבאמת האוהדים יותר מעורבים במה שקורה שם. הותחנו מצלמות בבית וגן שמאפשרות לאוהדים לעקוב אחרי האימונים, אחרי המשחקים של הנוער. מה שנותן לשחקנים יותר מוטיבציה, יותר כוח רצון להוכיח את עצמם. אליפות העולם בג'ודו 2019 הייתה הזדמנות של כולנו לחוות את שבירת המחסום של הפוליטיקה בספורט. כששגי מוקי היה יכול לעמוד על הפודיום עם מתמודד איראני, סעיד מולאי. צהריים טובים, עינת. אז כן, לאחר ההפלה של הצהובים לחצי גמר גביע הטוטו, הם באים דרוכים לקראת המפגש עם הירוקים מהכרמל. יש פה אווירה מחשמלת כאן ביציעים, אבל יש שינוי שלא צפה רוני לוי. אני חושבת שבגלל שהן קבוצות קטנות וסובלות ממיעוט אוהדים, אז אין סיבה שיהיה להם אצטדיון משלהם. שזה קבוצות שכל שנייה יורדות ועולות כרגע, אז לא שווה להשקיע בהם. בנדב, אתה חושב שאם יבנו עוד אצטדיון לקבוצות הקטנות, זה יכול לפתור את הבעיה? הפועל רעננה, שמביאה בממוצע 700 צופים, לא צריכה אצטדיון, היא יכולה להסתדר עם מה שיש. על פי דיווחים שמגיעים אליי בדקות הקרובות, אני חושבת שירחיקו את האוהדים לפחות לשנה אחת. קודם כל, עושים מנויים עונתי של כמעט 8,500 מנויים. גיוס של נותני חסות, 2.5 מיליון שקלים כמעט. ספורט פאנל, המכללה על מקצועות הספורט, 1599-50-2014. www.sportpanel.co.il